כי הוא הבין שזה החיים שלו. אם אתה תבין שתורה זה החיים שלך, כי הם חיינו ואורך ימינו, תאמין לי שגם אתה תצליח. איך אני יכול ללמוד? הראש שלי דפוק! אין שום קשר בין הראש שלך לבין הלימוד. תדע לך, הרמב״ם. אתם יודעים, להזכיר את המילה הזאת, הרמב״ם צריך לטבול בנער דינו. להזכיר את השם שלו, רבי משה בר מימון, צריך לטבול בנער דינו. ואני לא צוחק. אי אפשר להבין מי זה האנשים האלה. ראשונים כמלאכים, רבנו משה בר מימון שכתוב על הקבר שלו, לא סתם ממשה עד משה, לא קם כמשה, זה מפחיד לכתוב את זה על בן אדם שכביכול שמת אותו מול משה רבנו, כן. הרמב״ם נולד עם מוח סתום, שמעתם? הרמב״ם נולד עם מוח סתום עד כדי כך כשהוא היה הולך ללמוד, הוא לא מבין כלום, אבא שלו זרק אותו מהבית, אמר לו, תעוף מפה, אני לא רוצה לראות אותך, אתה בטלן, אמר לו, אבא, אני רוצה ללמוד, אני לא מבין, לך, שקרן, זרק אותו מהבית. אתם יודעים מה קרה לרמב״ם? רבנו משה בר מימון זכותו יגן עליו ועל כל ישראל הלך מהבית, אבא שלו זרק אותו, הוא הולך ברחוב הלוך ילך וברחוב, ריבונו של עולם מה עשיתי? מה רוצים ממני? אני רוצה ללמוד, המוח שלי סתום, אני אשם? כך בראת אותי, מה אני אעשה? לא בראת אותי חכם. הוא נכנס לתוך בית כנסת, הוא פתח את ההיכל, בכה, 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 עד שנרדם. וכשהתעורר הרמב״ם, נפתחו לו מעיינות החוכמה. הוא חזר הביתה ואמר לו, אבא, אני אתחיל ללמוד ואתה לא תכיר אותי. ובאמת אף אחד לא הכיר אותו. ועד היום, גדולי ראשי הישיבות וגדולי התלמידי חכמים יכולים לשבור את הראש להם על רמב״ם אחד, והמעיים יכולים לצאת לך ואתה עומד עם פה פתוח. ואתה אומר, ריבונו של העולם, מה זה? מה זה? מה זה הדבר הזה?